חברים, בואו אני אראה לכם מה אני מזמינה מספורו. דבר ראשון, אני לא אראה לכם עכשיו, אני אראה לכם בסוף. אולי יהיה גם חלק 2. אז יאללה, בואו נתחיל. דבר ראשון, נכנסתי לאפליקציה של ספורו. יש פה הנחה של 20 שקלים, וואו, יופי. טוב, מה איך הכל? אני בסוף, הכל נמחק ממה שעשיתי. טוב, אז נעשה חדש איתכם. הדבר ראשון, אני נכנסת לכאן, שרשראות. אוקיי, שרשראות, נכנסתי, ויש פה שרשרת טיליונים מקסיקו. סבבה, בחרתי, הוא מושלם בצבע כסף. כן, אני אקח כסף. טוב, לא, זה מכוער. מושלם. יש לנו כסף אחד. אני אעשה ואחזור אליכם. טוב, עכשיו בואו כבר, אני אראה לכם את הכלב שלי. שהוא הכי חמוד בנו. הוא לא רוצה טוב, ביי. אז סיימתי את כל. עכשיו אני אראה לכם ויהפוך את המצלמה רגע ואראה לכם. השרשרת טיליוני מקסיקו. שרשרת 5 טיליוני מיני. מושלם פשוט. רגע. זהו, הגעתי לסוף. כל זה. וזה אגב רק 12 דולרים. אמא שלי הסכימה לי להגיע לסכום של 230, אבל יצא לי 210, כי אני לא יודעת עוד מה לקחת. והגרביים החמודות האלה. מה זה? והתיק המושלם של ספורו. תסתכלו איזה אתר מושלם יש להם פשוט. זהו. אז ביי.